תעשי 1, 2, 1, 2, לא ראית אנשים עושים... לא פעם ראשונה שלך מול מצלמה, אל תזכי אותה. קצת מרגיש לי כמו אח גדול, זה הווייב שלכם. חלום שלי. לאט לאט באמת נוצר קשר הדדי שכאילו... שכאילו כמו שהמדריך נותן לי ומקנה לי דברים, אני לאט לאט מראה לו כל מיני דברים חדשים ויכולה לייעץ לו על דברים. אני חושב שאחד הקסמים בבית הגלגלים זה שאתה, אם אתה קשוב מספיק, אז אתה לומד כמעט כמו שאתה מלמד, או אתה מקבל כמעט כמו שאתה נותן. זה באמת מקום יוצא דופן מיוחד, אני גיליתי אנשים מצחיקים, ציניים, עם עולם פנימי כל כך עשיר, שרק רוצים להוציא אותו החוצה ולהביע אותו. קבל את הבן אדם כמו שאתה רוצה שיקבלו אותך, כי בסופו של דבר אין בן אדם זה, אין לו מגבלה. כשפותחים את זה בראש, הכל נפתח. אני מקווה שכל המוכנים לגיבוש הזה שאתה נגיד לפחות לי. אבל לא מהמקום של המתנדב הגיבור של איזה כיף זה לעזור למישהו מסכן, אני מרגיש טוב עם עצמי הולך הביתה. לא, ברמה האמיתית של אני מקנה כל מיני הסתכלות שלי וזה עוזר לגיל להסתכל, וגיל כפידבק מספרת לי המון דברים על איך זה לחיות בתור גיל, שזה משהו שאני אף פעם לא חוויתי. קצת לקח לי זמן, בגלל שאני בישנית, להבין את הסיטואציה, אבל אני תמיד אוהבת להגדיר את בית הגלגלים כמו תנועת נוער. שגורמת לך להרגיש שווה בין שווים. אחרי 10 שנים שאני הייתי חניכה בבית הגלגלים, היום אני מדריכה בקבוצה. יש הרבה דרכים שבהם אנשים עם מוגבלות מציירים. עכשיו אני רוצה שתצייר לי עם הפה. אם שואלים אותי מה החלום שלי, זה שהחברה תהיה שווה גם. אנחנו כאנשים עם מוגבלות נהיה שווים בתוך עצמנו וגם החברה תצליח להכיל אותנו. נשמע מוזיקה? איזה מוזיקה? מזרחית. הקסם של הסדנה זה באמת רגע להבין שאין פה סיבה להתבייש ואפשר לשאול הכל. פתאום אתה מבין את זה שהרצפה עקומה, את זה שיש כל מיני שיפועים, איך זה משפיע עליך בתוך כיסא גלגלים. אני אפילו את המרחק הזה לא הסכמתי לעשות לבד. תוך כדי השיחה, אפילו בפעם הראשונה, הרגשתי שאביר לא מסתכל עליי כמסכן או כנחה, הוא רואה אותי כבן אדם. והרגשתי שאני יכול לדבר איתו על הכל, ואחלה אמיר. וואי, האמת נורא מרגש אותי לשמוע את זה. אין הרבה מה להוסיף אחרי זה. מתנדב כזה, שהוא מקבל את ההדרכה הנכונה ואת הסטינג הנכון, הוא עובר תהליך שמבחינתנו קשה לכמת אותו בערך החברתי, והופך להיות השגריר הכי נלהב לבית הגלגלים בפרט, ולעולם שבו אנשים עם מוגבלות הם חלק אינטגרלי, בכלל. כשפוגשים אדם עם מוגבלות, זה רגע לצאת מזה שיש לו מוגבלות, ולראות את האדם שמעבר, לראות, להכיר אותו, להבין מי הוא, ורק אז לראות את המוגבלות שאיתה הוא הביא